זה הוא לטבלין. פיקחו את עיניכם לרווחה, חדדו את השמיעה, פיצו את הנשימה, והקשיבו לקולות הבוקעים שם מכל גרגיר אדמה. זהו לטרבלינקה, הם מחכים לכם שם, צבעים לכל חייכם, לאות לקיומכם, לצעד רגליכם, למבט אנושי מבין וזוכר, לליטוף של אהבה על, על אפרם. זהו לטרבלינקה, זהו מרצונכם אתם חופשי, זהו מכוח הכאב על האימה שהתרחשה מעומק ההבנה והלב כואב ולא משלים. הקשיבו לכם שם בכל הקושים. שאו לטרבלינקה, שם הדממה הירוקה הזהובה והלבה והלבנה, העוטפת אותם בכל אחת מעונות השנה, תספר לכם סיפורי סיפורים על החיים שהפכו אסורים ובלתי אפשריים. שאו לטרבלינקה, ראו איך הזמן שם עצר, הקשיבו לזמן העומד, לשתיקת המתים הרועמת ולאבנים בדמות אנוש הבוכות שם בדממה. שאו לטרבלינקה, לחוש זאת לשנייה. שאו לטרבלינקה, הצמיחו פרח בדמעה חמה, בנשימה אנושית, מול אחת האבנים, זכר לקהילה שלמה.